חמאס משחרר את המחבל שרצח את בראל חדריה שמואלי, הוא היה במעצר הגנתי עד עכשיו, כדי לנסות ולמנוע מצהל לחסל אותו ולפגוע בו, ועכשיו הוא משוחרר. פעם הראשונה מפורסמת גם תמונה שלו, אליאור לוי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אלכסנדרה. כן, כמו שאמרת, מדובר בעצם באחד הסודות הכי גדולים ברצועת עזה בחודש וחצי האחרונים, מאז בעצם הראה אותה התקרית, כאשר הבוקר בעצם אנחנו חושפים הרבה פרטים לגבי אותו מחבל שירה למוות בסמל ראשון בראל שמואלי. כאמור, הפרטים חלקם מפתיעים. קודם כל, לא מדובר באיש חמאס, אלא דווקא באיש הג'יהאד האיסלאמי. הוא תושב שכונת סג'איה, אגב, שכונה שנמצאת מאוד קרוב לאזור התקרית שזה קרה. מה שקורה שדקות ספורות אחרי התקרית הזאת, הוא מוברח מהמקום על ידי מנגנוני הביטחון של חמאס, מחשש שהוא יחוסל במיידי על ידי כוחות צה"ל, או מהאוויר או מהיבשה, ומושם באחד מהמתקנים של חמאס ברצועת עזה במעצר הגנתי. הוא נמצא שם לא מעט זמן, אלכסנדרה, משום שבחמאס רואים את הסערה הציבורית המאוד גדולה שפרצה בישראל בעקבות העניין הזה, והם חששו שכתוצאה מהלחץ הציבורי הזה היא תהיה תגובה מאוד מאוד קשה של ישראל מבחינה צבאית. וכמובן, בראש ובראשונה חשבו על מצוד בעצם, וחיסול או ניסיון. אז מה גורם אליאור לוי למנגנונים האלה ברצועת עזה לשחרר אותו עכשיו? תראה, הם לא יכולים להשאיר אותו עד דלא ידע במעצר הגנתי. שוב, אני מזכיר, זה לא מעצר כי הוא עשה משהו רע מבחינתם, אלא באמת כדי להגן עליו מפני חיסול ישראלי. באיזשהו שלב, פחות או יותר שבועיים אחרי שבראל הולך לעולמו בעצם בבית החולים, חמאס מבין שהסערה הציבורית בישראל קצת שכחה, ולפי סיכון מחושב שלהם, הם חושבים, לפי אותם מקורות שמדברים איתי ברצועת עזה, שישראל לא תסתכן בחיסולו של אותו פלסטיני בימי רגיעה, נגיד כמו עכשיו, לפתע בהפתעה שתבוא ותחסל אותו, משום שישראל לא תרצה להסתכן בסבב צבאי עכשיו מול רצועת עזה. אבל הם מבינים גם שהוא הוכנס לרשימה שחורה, אלכסנדרה, כלומר, הוא מבחינתם כרגע יעד לחיסול, כמו בכירים נגיד בחמאס, בג'יהאד האיסלאמי, בזרועות הצבאיות שלהם, יעד לחיסול שהוא אפשרי ולגיטימי מבחינתם בזמן מבצע. כלומר, לדעתם, בזמן סבב צבאי, מתיחות, ימי קרב, ישראל כן תנסה לחסל אותו, בהינתן שיש לה התכנות מודיעינית או מבצעית. אבל הם משוכנעים שישראל לא תסלים בעצמה את הסיטואציה כרגע מול הזה. זאת הערכה שלהם לפחות. נכון, שישראל לא תסלים על הסיפור הזה. כלומר, שישראל לא תבוא ותחסל אותו ותסתכן עכשיו בסבב צבאי מול רצועת עזה. זו הערכת המצב שלהם. האם הם צודקים או לא, את זה אנחנו כמובן לא יודעים, אבל זו הערכה שלהם. אגב, מאז הוא מסתובב בצורה מאוד מאוד זהירה, ממעט להיראות בציבור. הוא מבין שכל המודיעין הישראלי ניסה להשיג את הזהות שלו. הם גם די מבינים, זאת אומרת, הם יוצאים מתוך הנחת מצב שהם יודעים. זאת אומרת, שהמודיעין הישראלי יודע את שמו, יודע מי הוא, יודע איפה הוא נמצא, ולכן הם מנסים לנקוט בהרבה מאוד אמצעי זהירות כדי למנוע חיסול שלו על ידי ישראל. אליאור לוי, תודה רבה על הפרטים הללו, על החשיפה שלך הבוקר הזה. תודה רבה. תודה.